שלום לכם, מעתה זה הפתיח שלי, הלוגו שלי, שמי, הדף בפייסבוק, מעשיות מטבח, והערוץ שלי ביוטיוב, אדם סמט. אז אשמח להמשיך לראות אתכם, וכמובן להעלות סרטים מעניינים וטעימים. צ'או. שלום לכם. אחד הבשרים שעדיין לא עשיתי בנינג'ה זה רוסט ביף של אונטריקוט. אז קצת נייפה אותו, נוריד את האורית המיותרת מסביב, ומכיוון שהארוז מאוד יפה בשרבול ואני חושד בו, נראה האם עבדו עליי, ואני מקווה שלא. לעבודה. זהו, אז הוא ארוז מאוד יפה. במשקל, כמה הוא? 2 קילו? 2,400. רואים את הרזה הזו, אז הרזה מאוד מאוד יפה, אבל מאוד מאוד מחשידה. טוב, אני אוריד את הגרב הזאת וניפגש. טוב, אז הוא היה מגולגל יפה והבשר שלם, רק כמו שאמרתי, קצת אני אסיר ממנו את הדברים שהם בהם תוחלת ותועלת, וניפגש הלאה. זהו, סיימתי עם הבשר, הוא נראה יפה, הכל בסדר. לגבי משרה, אני רוצה לעשות את הבשר רק מחר, לכן אני אשרה אותו במרינדה נהדרת שהכנתי לאסדו של עוף דווקא. טוב, על הריח אני לא רוצה אפילו לדבר. נדאג להכניס לפה גם. זהו. כל זה ייכנס ככה, אני אותו פינאל לא נצמד כמובן. כל זה ייכנס למקרר עד מחר, ומחר נוציא אותו, ניתן לו מנוחה עד שהוא יגיע ל-15-20 מעלות בחוץ, ורק אז נכניס אותו לתוך הנינג'ה. נינג'ה, תנור, זה לא חשוב, אבל בגריל. זהו, בוקר טוב, הבשר עבר שריית לילה, נראה לאיזה טמפרטורה היא פה נופל. הוא יגיע בערך ל-4 מעלות, 4-2, בכל מקרה אנחנו רוצים להגיע לטמפרטורה של מינימום 15 מעלות, כי עכשיו עוד קריר, וככה יישאר בחוץ על השיש, ואחרי זה ניפגש. טוב, עברנו לילה, השארתי את זה בחוץ למעשה כבר 3.5 שעות, ואנחנו עומדים כמעט על 16 מעלות, מעולה, מ-5 ומשהו, אז זה מצוין. עכשיו נחמם את הנינג'ה. נפעיל את הנינג'ה. אני שם על רוסט. יש לי כאן סנסור לחום. אני מוריד ל-130. הסיבה היא, בגלל עובי הבשר, אני רוצה שהחום יחדור לאט לאט לעומק של הבשר עד לטמפרטורה של 62 מעלות, 65 מעלות. פה אני אעלה את הזמן ל-40. עכשיו כאן, קשה לכם מחד כזה לראות, יש פה אפשרות בחירה של המוצר צ'יקן, פיש, לאם, ביף.
עכשיו, אני, כתוב פורר, אני רוצה well done. מדיום, מדיום well, well done. יפה. נפעיל את המכשיר, חימום, יגיע ל-130 מעלות, יזמין אותי להכניס את הבשר פנימה. טוב, קיבלת הודעה, add food. אני מוסיף את הרשת ונרים את הבשר. בצורה כזאת, ונוסיף את המד חום לתוך הבשר ולתרות. כרגע, מבחינתו, עומד ה-16 מעלות, זה מה שקיבלתי מהמד חום שלי החיצוני, 15-16, צריך להגיע ל-65 מעלות. נפוך צד שני. בדיוק אמר מלחיף, יפה מאוד. טוב, 65, 57, עוד 8 מעלות, עברנו את הרר, מדיום רר, מדיום, מדיום וול, ומה שנשאר זה וול. עוד 8 מעלות, אחרי זה מנוחה ונראה מה קורה. זהו, נתנו לשלב של הוול, 62 מעלות, 63, עוד 2 מעלות, נכבה את האדון. זהו, get food, בשלב הזה הוא מכבה אותו, ומה שהוא כותב לי כאן זה rest, מנוחה. אוקיי, ניתן לו לנוח. ניפגש עוד בסביבות 10 דקות, רבע שעה. עכשיו אני מוציא את הבשר, מעביר אותו פה לתבנית, מלהיט את הנינג'ה בגריל, לא ברוסט, לטמפרטורה הכי גבוהה, על מנת לצרוב את הצדדים החיצוניים. היי, מקסימום, ניתן לו 10 דקות, זה מספיק, אנחנו רוצים רק לצרוב בחוץ. נצרוב עכשיו. ניתן לו 5 דקות מכל צד, ונהפוך. נפוך צד שני. כל מה שאני רוצה זה סימני צריבה. למרות מד החום ולמרות טמפרטורה נכונה, הכל נכון, בשורה התחתונה אני ארצה את זה לשתיים, לראות האם יש לי מושלמות בהכנת הבשר. לא, הבשר לא מושלם, חסר לו עוד זמן. אנחנו רואים דם, מי שרוצה שיקרא לזה איך שהוא רוצה. שליש עשוי כמו שצריך, המרכז עדיין לא. מה עושים עכשיו? עכשיו עושים הדבקת איברים. וזה אומר שאני לוקח, רואים, יש דם שנקווה, לא רוצה דם נקווה, אני רוצה שומן. הכנתי פה שיפודים, תוקע לתוך הבשר.
לוקח את הבשר הזה ומצמיד אותו פנימה. ככה. שלא יזוז. עכשיו אני מחזיר את זה בחזרה על 130 מעלות. עוד רבע שעה. הורדתי את זה למעשה 120 מעלות למשך 20 דקות. עכשיו נחליק את זה פנימה. קודם כל ניפטר מחתכי הנוזלים, נקרא לזה כך. ניתן לבשר לנוח ונפרוס אותו. ככה צריך להיראות נוזליף. יותר דק, כי זה לא סטייק. הגיע הזמן טעימה. עכשיו רואים את המיצים הניגרים לעומת מה שהיה קודם. זה הצד הפנימי שהצמדתי אותו עם השיפודים. זה הסיב האמצעי של האנטריקוט. בהתחלה הוא היה מה שנקרא, לא רואים אותו, נכון? לא. שמע אני מדבר? יפה. אוקיי. יש כמובן זה אותו דבר. זה נקרא קלוגן. אחרי שהוא מעובד כמו שצריך, הוא הופך לחלבון. והוא נלעס כמו שצריך. נפרוס כמה פרוסות מהצד הפנימי. יוצא מן הכלל. אני חושב שזהו. זהו. הרי לכם רוסט-ביף של אנטריקוט בנינג'ה, פלפלים כלואים, כרוב, פסטו, לעבודה, כלומר לאכול. חג שמח.